היי לכולם, אני ג'ני מבלוג הכושר וואו יור באדי, והיום אני רוצה להציג לכם אורח מאוד מיוחד, עידן בדרריו. מה נשמע? מעולה, תודה רבה. יופי. אתם בטח שמעתם חלקכם או כולכם על טרנד שסוחב את הארץ, או בעצם כל העולם, טרנד של קטלבל, המשקולת העגולה שאפשר לעשות איתה הרבה הרבה דברים. והיום הבאתי את עידן בכבודו בעצמו, שהוא נציג של ארגון הקטלבל הבינלאומי, IKFF, והוא גם מייסד של בית ספר לאימונים פונקציונליים בארץ, וגם מלמד קטלבל ומסמיך מדריכי קטלבל. אז זה האדם הנכון ביותר ללמוד ממנו, וזהו, כבוד לי. והיום עידן ילמד אותי לעשות את התרגיל החשוב והבסיסי ביותר בעולם הקטלבל, ולא רק בעולם הקטלבל, משתמשים בו בכלל באימון פונקציונלי שנקרא סווינג, והיום עידן ילמד אותי לעשות את הסווינג בצורה הכי נכונה שיש, ואתכם באמצעותי. אז היום אני זוכה באימון אישי מעידן, איזה כיף. אז קודם כל שלום, אנחנו נעבור היום על התרגיל הבסיסי ביותר של הקטלבל שנקרא סווינג. הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה להבין מאיפה התנועה נוצרת. בסדר, התנועה נוצרת מהאגן כאשר אנחנו מתארחים עם האגן לאחור. מהצורה הזאת אנחנו נדחוף את עצמות הישיבה לפנים ונתיישר לחלוטין. שוב, זה וזה. אחרי שהבנו את התנועה מאיפה אנחנו יוצרים את התנועה, אנחנו ניקח את האביזר שאיתו נעבוד. הפעם נעבוד עם קטלבל, ועוד מעט נראה לכם אביזרים נוספים שאפשר לעשות את התנועה הזאת. ג'ני, תתכופפי בבקשה לכיוון המשקולת על ידי התארכות אחורית, שזה זריקה של עצמות הישיבה לאחור ושמירה על גב ישר. ג'ני, תניחי בבקשה את הידיים על גבי המשקולת. אנחנו נעביר את משקל הגוף לאחור על ידי העברה של כל המשקל שלנו לעקבים. מצוין. אני אשמח שתעשו את זה כמה פעמים בשביל להבין לאן הכוח הולך. עכשיו את ממש מעט עושית, נכון? נכון. פשוט מעבירה את המשקל לחור על העקבים. אני מרגישה מאוד חזק עכשיו את כל העבודה באגן וירכיים שככה הופעלו, בטן אסופה, ומאוד חשוב, תקן אותי אם אני טועה, שאני לא לוקחת את הברכיים קדימה. נכון. אני עושה את התנועה, משאירה את הברכיים במקום, ואני פשוט מעריכה את הטוסיק אחורה, תוך כדי שעד כמה אני יכולה לשמור על הגב ישר, אני משתדלת לעשות את זה. ידיים פה, והנה שוב, הישבן עובד. אחרי שהבנו לאן הכוח הולך, אוקיי, ועל ידי העברת משקל הגוף לעקבים, אנחנו נמשוך את המשקולת לבין הרגליים ונדחוף עם האגן לפנים. מעולה. תוך כדי שאנחנו מושכים עם האגן לפנים, חשוב לנו לשמור על הגב כל הזמן ישר על ידי החזקה של שרירי הבטן, וזאת נעשה על ידי כיוון של הישבן בסוף התנועה. תוך כדי המצב הזה, הבטן תתגייס בשביל להחזיק את עמוד השדרה. מעולה. בסוף התנועה יש לנו מצב שהמשקולת הונפה למעלה. במצב שהמשקולת הונפה למעלה, המקום הרגיל שקורה, משקל שמופעל עם כוח, הוא ימשוך לנו את פלג גוף העליון החוצה. הדבר הזה ייצור לנו עומס במקום של מרכז הגב, אנחנו רוצים למנוע אותו. בשביל למנוע אותו, אנחנו פשוט נתיישר כביכול כמו לפתוח את בית החזה, משיכה של השכמות לאחור והורדת הכתפיים למפרק של הכתף. עכשיו נבצע 10 חזרות, שג'ני תעשה את הדחיפה של האגן, אוקיי, ההחזקה של הבטן ומשיכה של השכמות למטה. בבקשה, ג'ני. אוקיי, אז אני מתכופפת, מניחה את ידיי, מרימה קצת לבהונות ומושכת אחורה. האגן מופעל, והנה תפסתי בעיניים דוחקת. אוספת את האגן, מושכת שכמות אחורה, בטן אסופה, נשיפה למטה. מצוין. חשוב כל הזמן שהתנועה תתבצע ממרכז הגוף, זאת אומרת שהמפרק הראשי בגוף, שהוא אגן הירך, אגן היריחיים ביחד עם עמוד השדרה, יניע את המשקולת כל הזמן לפנים. מעולה. הדבר הנוסף שחייבים לחשוב עליי מתי שעושים סווינג, הוא אקט הנשימה. כמו בריצה או כמו בכל פעילות כזאת או אחרת, יש לנו צורך בשביל לעשות את התרגיל לאורך זמן, לדעת איך לנשום. הנשימה בתהליך של הסווינג היא הוצאת האוויר לבין הרגליים
ולקיחת אוויר מתי שאנחנו מתיישרים לפנים. עוד פעם. עכשיו, במצב הזה, ג'ני תדגים לנו 10 חזרות של סווינג, כאשר הובלת התנועה על ידי החלק האחורי, אוקיי, דחיפה של האגן לפנים, החזקה של המרכז, משיכה של השכמות לאחור, והוצאת האוויר כאשר הקטלבל נכנס לבין הרגליים. עכשיו אנחנו נמצא לסדרת תרגול קצרה שהולכת על פי בסיס אימון שנקרא טאבטה, שזה 20 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה. אנחנו נעשה כמה סבבים של הדבר הזה. אנחנו עושים 20 שניות של סווינג, 10 שניות נניח את המשקולת, ננער את הידיים, נסדיר נשימה, ושוב פעם, 20 שניות של סווינג, 10 שניות מנוחה. מצוין. את מוכנה? אני מוכנה בזמן. אנחנו מתחילים עוד 5, 4, 3, 2, 1, ויצאנו. התרגול צריך להיות מאוד מאוד רך, בלי יותר מדי מאמץ בפלג גוף עליון, חוץ מהנושאים שדיברנו עליהם מקודם, שזה ההחזקה של השכמות לאחור, החזקה והכנסה של המרכז. מעולה, אנחנו מניחים את המשקולת, ונראה כמובן את הידיים, את הרגליים. כל הגוף עובד. כל הגוף. הדופק עולה. נעשה את השני. חשוב שבמהלך התרגול, לא משנה איזה אביזר יהיה לכם ביד, הוא תמיד צריך להניע את התנועה ואתם מלווים אותו. לא למשוך את המשקולת, לא למשוך את האביזר שאתם עובדים איתו, לתת לו לנוע בשביל שתוכלו להיכנס בצורה אולטימטיבית ביותר לסווינג. מרגישה את הירכיים שלי, עבדו טוב, מעולה, הבטן שלי גם מורגשת מאוד, אדוקה. הכל מאוד רך, למרות שזה נראה שאנחנו מחזיקים חזק ומניפים את המשקולת עם הידיים, הכיוון הוא לדחוף את זה עם הרגליים. הכל מהאגן, נכון? נכון, הכל מהאגן. האגן דוחף את המשקולת קדימה. בנות, זה במיוחד בשבילכם, יש פה עבודה של ישבן קשה כגוז. גם בנים, זה בשבילכם, אתם יכולים להסביר גם למה. מעניין לשמוע. האזור הזה חשוב שיהיה בו דם. גברים יקרים, אוקיי? וזה מזרים המון המון דם. אחרון.
נכון מדי. מעולה, יאללה, עוד 5 שניות אנחנו מסיימים את זה. יכול לשמש ולעשות את העבודה בצורה נפלאה. אז אותו דבר, אנחנו מעבירים את המשקל. מעולה. יפה מאוד. יש לנו משקולת יד. רגילה. יפה מאוד. כמו שאתם רואים, הבסיס של התנועה תמיד נשאר אותו דבר, לא משנה עם איזה אביזר אנחנו עובדים. והדבר האחרון, יש לנו שק חול. כלים גדולים. יותר גדולים. אני מושכת. יופי. ככל שהאביזרים גדולים יותר, או הנפח שלהם גדול יותר, לאו דווקא המשקל, אנחנו משתמשים הרבה יותר בשרירים היציבתיים, אם זה השרירים בבטן ואם זה מקרבי השכמות. לצורך העניין אנחנו נרצה להניף שק חול, אוקיי? העבודה של הבטן תשחק תפקיד הרבה יותר חזק. מעולה, היה כיף ומעשיר, אני מקווה שנהנתם, אני בטוח נהנתי, יש לנו שאני גם נהנה נורא, אבל בקטע אחר, עכשיו הוא שורף, אז תודה רבה, תודה רבה, ואנחנו נתראה בימים הבאים. בטח.